מודרן לאב של דייוויד באווי, וויקד גיים של קריס אייזק, דנסינג און מיי און של רובין, סוויט דרימס, יוריתמיק, הילו של ביונסה. יש משהו בשירי פופ שהרבה פעמים הוא נתפס כנמוך, אבל יש בו גם תמצית של אמת, וניסינו באמת לעבוד עם הפער הזה בין הגבוה לנמוך, בין האמת למזויף. הקהל בהופעה יושב ב-360 מעלות מסביב לפרפורמרים. חלק מהעיסוק בעצם של העבודה זה הקרבה והאינטימיות שנוצרת בין הפרפורמרים לקהל. מתעסקים בהזמנה הזאת בעצם של מה זה אינטימיות, הקו הזה של לעבור את הגבול מהבמה לקהל ולהפך. אני מרגיש שהעבודה הזאת היא כמו לב, סוג של דבר שהולך ומתרכך כל הזמן, עובר הרבה תחושות, וזה קורה ביחד עם אנשים אחרים, שזה הדבר הכי נפלא מבחינתנו.